שבת עולמית, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם, השבוע עם יצחק נוי. בוקר טוב, שבת שלום לכל מאזינינו בארץ ובחוץ לארץ. מספר המאזינים בחוץ לארץ בעזרת פלאי האינטרנט הולך וגדל כל הזמן ואנחנו כמובן, אני בוודאי גם בוישה, נתב השידור שלנו, שמחים מאוד על כך, מאוד שמחים. תשמעו מה קורה בעולם דרך תל אביב, זה לא רע, זה לא רע, זה גם צורה. בואו קודם כל נתחיל בכמה אירועים היסטוריים. היום 29 בנובמבר, כ"ט בנובמבר, 67 שנים. לתוכנית החלוקה של ישראל, אותו אירוע כביר שהיה בפלאשינג מטאוז בניו יורק ושפתח למעשה את מלחמת העצמאות, כבר למחרת נהרגו נוסעי אוטובוס בדרך לירושלים, נתניה ונפתחה, נפתח החלק הלא רשמי של המלחמה ואחר כך ב-14 במאי כשבן גוריון מכריז על הקמת המדינה במוזיאון המוזיאון היה שם בתל אביב, נפתח השלב השני, צבאות ערב, הסדירים, צבא המצרי כבר למחרת חוצה את הגבול הבינלאומי, המלך עבדאללה, האבא של הסבא של עבדאללה השני עומד על גשר אלנבי עם אקדח, הצבאות אחריו מסתכל בשעון, 12 בלילה, בום, יריעה באקדח, והוא דוהר באותו שלב, הוא חשב שהוא ייקח את תל אביב, ייקח את ירושלים, ייקח, ייקח, ייקח. ייקח. אחר כך הוא התחנן שלא יפלשו אליו. נו, no, טוב, זה... זאת מלחמה וזאת תוצאותיה. זה היה בסך הכל, יחסית לאחרים, הגון מאוד, אין מה לומר. וכל זה קרה, אה, התחיל אתמול, או היום, מה זה אתמול? היום לפני 67 שנים. אז צריך להזכיר את זה. דבר נוסף, מחר ב-30 בנובמבר אנחנו נקיים כאן שידור, כאן ברשת ב', מהשעה 2 עד השעה 3. במסגרת uh, החלטת הכנסת על כך שבכל שלושים בנובמבר ממחר אנחנו נציין את יום הפליטים היהודים מארצות ערב ומאיראן. היו פליטים יהודים גם מארצות ערב ומאיראן. באיראן, בעיראק, בייחוד אולי במצרים, הם השאירו הון עתק, הכל נגזל על ידי הממשלות שם. אף אחד מעולם לא, לא העביר אגורה שחוקה, פיצויים. לתבוע, אתם יודעים, אז בבקשה תואילו גם euh, לעשות חשבון הפוך, אה? אז זהו, יהיה לנו כאן שידור מאוד מעניין, יהיו לנו כאן היסטוריונים ועדים ואנשים שקשורים ליוזמת החוק. לא הרבה זמן עומד לרשותנו, שעה, שמתוכה חלק גדול מוקדש לפרסומות, מה לעשות, צריך להתפרנס. אבל אנחנו נשתדל לעשות את, ה את המיטב. אז יום הפליט היהודי מארצות ערב ומאיראן יצוין מחר, בין שתיים לשלוש, רשת ב' כאן. אני אהיה כאן עם הצוות ואני מבטיח לכם שיהיה מה לשמוע. אז זה דבר נוסף. דבר אה, שלישי, רוני וייס שלנו הוא אה, אחראי משמרת, הוא יושב כאן, הוא אחראי שהשידור יצא החוצה. הוא גם מאזין נלהב של התוכנית הזאת. לא רק מוישה, שהוא נתב השידור, מקשיב לתוכנית, זה לא תמיד הולך ביחד. אבל כן במקרה של מוישה וכן במקרה של uh, רוני בייס. ורוני uh, היום יוצא לפנסיה. זאת המשמרת האחרונה שלו. ואנחנו רוצים לאחל לו כאן מהשידור כל טוב, באמת כל טוב, רוני. עוד הרבה שנים שיהיו לך פוריות, מצליחות. יש חיים אחרי כל ישראל. שמע מה שאני אומר לך. לא שאני עזבתי את כל ישראל, אבל הכל יהיה בסדר. ההוא למעלה סוגר דלת אחת, פותח שתיים אחרות. אגב, הוא יוצא בצורה מסודרת. אתם יודעים, אתם קוראים על את זה בעיתונים, אני לא רוצה להרחיב כאן את הדיבור, מפני שיש לנו עוד הרבה הרבה חומר. דבר נוסף, ואמרתי לכם כבר שאנתה ומשה ספוז'ניק, כמו שניחשתם את זה לבד, והעיתונים הם ברשת, באדיבות, רשת סטימצקי. הכל כבר אמרנו, הכל בסדר. ואולי עכשיו ניכנס לגוף העניינים. נתחיל בניו יורק טיימס, נקודת המוצא שלנו, לא תמיד בצדק, אבל בסדר, נו, מתרגלים. מהו בלק פריידיי? מהו יום השישי השחור? יום השישי השחור מצוין בארצות הברית, לא, לא חוגגים אותו, אלא משתוללים בו, שמחים בו, כי קונים, קונים האמריקנים, ולא רק האמריקנים, משוגעים לקניות. אז יש קודם כל חג ההודיה, דיברנו על זה בשבוע שעבר. את חג ההודיה ציינו לפני יומיים על פי השעון הישראלי, כי לפי שעון החוף המזרחי, מה תהיה השעה עכשיו בניו יורק? שתיים ועשר דקות בלילה, בבוקר. אבל בלוס אנג'לס זה יהיה עוד אחת עשרה בלילה, או קצת אחרי אחת עשרה בלילה עוד רצים שם לחנויות לקנות, לוולמארט ולכל המקומות. פתוח שם עד חצות. ויום חמישי, יום חמישי האחרון, הרביעי, בכל חודש נובמבר, הוא חג ההודעה האמריקני. דיברנו עליו, לא נחזור על הדברים. אבל יום שישי שלאחריו נקרא בלק פריידיי, יום שישי השחור. האמריקנים עומדים בתורים, יש לנו כאן צילומים מהניו יורק טיימס, עומדים בשלג, עטופים, מחכים שיפתחו את החנויות, משוגעים, וקונים בטירוף, קונים, זה יום ש... שמזרים דם לכלכלה האמריקנית, קונים במיליארדים, לא במיליונים, במיליארדים. אז זה יום שישי השחור, רק שתבינו. וכבר יש לנו עדויות, מהחוף המערבי הגיעו יותר מאוחר, כבר וולמארט. וולמארט היא חנות, רשת חנויות, קנייה כלליות, אתם יכולים לקנות שם כל דבר, מי... צעצוע לילד והפריג'ידר וכל מה שיש באמצע. והיא הרשת הקימונאית הכי גדולה בעולם. היא נמצאת בארצות הברית, היא מגלגלת עשרות מיליארדים. זה משהו ש ש שלא נתפס. והיא מחזיקה מאות אלפי עובדים, והעובדים האלה מקבלים שכר. מה אני אגיד לכם? שלא נדע. שלא נדע. איום ונורא. שכר מינימום. מה אתם חושבים שבאמריקה כל אחד מקבל שקי זהב? והם מפגינים, הם באו להפגין, הם באו להפגין דווקא בבלק פריידיי, למה אתם משלמים לנו כאלה מחירים עלובים וכן הלאה וכן הלאה, אבל המחירות חזקות מאוד. סיפור אחר, הטליבאן עבר באפגניסטן לתבנית חדשה של תקיפות מרוכזות. זה לא פגע וברח, זה לא מטען בצד, אלה פגיעות מרוכזות, הם לוקחים אזור ומתנפלים עליו ותופסים אותו. עכשיו כשהנאט"ו מסתלק והצבא האמריקני מסתלק, זה הזמן, והם מנצחים. עם כל ההשקעות האדירות של... שאסור בצבא האפגני ועוד ועוד, שום דבר לא עוזר, הם מנצחים. מה יהיה? אני יודע מה יהיה. אובמה יצטרך לחשוב על זה, לנו יש צרות משלנו. זה לא שזה לא קשור, אבל כמה אפשר להרחיק ריאות עם הצרות. קאנום בצפון ניגריה היא עיר, ושם שמענו בחדשות לנו שפוצץ מסגד. שלושה מטענים, אחד אחרי השני, 120 איש נהרגו במסגד, ועכשיו משתוללים שמה, משתוללים, אז כבר בריטניה שוקלת לשלוח צבא וצרפת ושמח איך לעצור את ההשתוללות של הקיצונים המוסלמים. החזית הסלאפית במצרים שם זה השכנה שלנו, זה כבר קרוב וזה מעניין. אני עדיין עם הניו יורק טיימס. החזית הסלאפית במצרים, יש דבר כזה של המוסלמים היותר קיצוניים מהאחים המוסלמים. היא קראה להפגנות אתמול, הפגנות גדולות נגד uh, הממשלה המצרית. נהרגו שני קצינים בכירים. גורמים אסלאמיסטים קיצוניים, קרוב לוודאי, לא יודעים בדיוק מי, חלפו עם מכונית נוסח שיקגו בימים הטובים וקצרו שני קצינים בכירים, אתמול במצרים. אבל חוץ מזה, תראו, זה, זה, זה עניין של גישה. חוץ מזה מדווחים עיתוני החוץ, חוץ מזה הכל שקט במצרים. כאילו לא היה קורה דבר כזה בישראל, היו אומרים, אוי ואבוי, מה שכאן קרה, מה זה... לא, הם רואים את זה אחרת, זה שקט. רק שני קצינים בכירים נהרגו, או נרצחו בעצם. אזהרת קלוריות, oh, זה דבר חדש. ה-CDC, ה-Center for uh, Disease Control uh, של ארה״ב, המרכז למניעת מחלות, עכשיו הוציא הוראה גורפת לכל ארה״ב. אתם תדווחו על הקלוריות בכל אתר ואתר. אני הולך לאכול סברינה בקונדיטוריה, אז על הסברינה יהיה שלט קטן, ובו עם אותיות גדולות יהיה כתוב 570 קלוריות. אני לא יודע, אולי סברינה זה יותר, אולי זה פחות. אני אוכל אותם כל כך מהר שאני אף פעם לא מסתכל ולא חושב כמה. אבל כשאתה רואה את המספר, נעשה לך רע. מקווים שיהיה לך רע. מפני שב... בעבר לעשות את זה. ולומר לצרכנים האמריקנים, זה כך וכך קלוריות, תבדוק, זה לא הלך. אבל עכשיו, אותיות קידוש לבנה. הלכת לקנות סנדוויץ', יהיה כתוב עליו. אתה הולך לקנות כוס עם, עם, עם איזשהו משקה תוסס. אני לא רוצה להשמיע שמות כאן. כולם יודעים למה הכוונה. יהיה כתוב עליו. בכוס הזאת יש 120 קלוריות, בזאת יש 220 קלוריות. וכמה קלוריות ליום אדם צריך, הכל יהיה כתוב שם, באותיות בולטות. מקווים, למה עושים את זה? עכשיו, יש סיבה. עושים את זה כי ארצות הברית סובלת ממגפה של אובי סי של השמנת יתר. טוב, שמנים יש בכל העולם. זה ברור, יש שמנים בכל העולם. אם הייתם רואים אותי, הייתם מבינים שאני לא סובל מתת-תזונה, נאמר בעדינות, כן? אבל מה שרואים בארצות הברית ברחובות, אנשים שסובלים אלפנטיאזיס, הם נראים כמו פילים, אנשים שמגיעים ל-250-300 קילו, אני מדבר ברצינות. המספרים האלה לא רואים אותם בשום מדינה אחרת. הזמינות של המזון, זה הרי ההיסטוריה של אמריקה מאז 1869, שהם סיימו את רכבת מסילת הברזל מחוף אל חוף. העברת מזון מעמק המיסיסיפי והאזורים החקלאיים לצפון מזרח ארצות הברית, לאזורים התעשייתיים הפכה את המזון בארצות הברית לזול ביותר בעולם. הם העבירו אותה על סטנדרט רכבות אחד, באירופה היו כמה וכמה סטנדרטים. וזה הביא להגירה עצומה של המוחות הכי מוכשרים בעולם לעבוד באמריקה. אנשים שידעו לבנות מכונות ולבנות אווירונים והכל. אבל במקביל, גם היום המזון יחסית בארצות הברית, הוא הרבה יותר זול מאשר מקומות אחרים, בוודאי יותר זול מאשר אצלנו. זה לא דבר של אתמול, זה דבר ישן. אבל התוצאה הנוספת היא אותה מגפת אוביסיטי. והשמנת יתר, מילא, זה לא מדובר רק על אסתטיקה, אבל היא גם גורמת במקביל למגפת הסוכרת טייפ 2, הסוכרת סוג 2, לא הסוכרת נעורים. אולי גם סוכרת נעורים קשורה לזה, מי יודע? אבל זו בעיה, אז מנסים... מנסים באזהרת קלוריות לעשות משהו, נראה אם יצליחו. במקביל מ... מודיע ה-CDC שהעישון בארצות הברית ירד. זאת בשורה תומר, הוא ירד, הם כל הזמן מורידים, מורידים את רמת העישון. אני... אתם יודעים, אני ב-1976, כשעוד הייתי בארצות הברית, ועישנתי, עישנתי פעם, אז היו מסתכלים עליי כמו על חצי מצורע. היה מאוד לא נעים. אז תארו לעצמכם היום. אבל זה יורד ויורד ויורד. ב-2013, בשנה שעברה, 18% ו-10 עשיריות האחוז מתושבי ארצות הברית ישנו. השנה זה ירד ל-17% ו-8 עשיריות. יפה מאוד. יפה מאוד. צריך גם אצלנו ללמוד את זה. סיגריות לא, לא, לא נותנות שום דבר. עיקר העיקרים הוא שאם אתה מפסיק לעשן, זה לא פוגע באיכות החיים שלך. החיים הם לא פחות יפים גם בלי לאשר. אני אומר לכם את זה בתור מי שיישן לפני הרבה שנים. זהו, פקיסטן, בפקיסטן מתפשט הפוליו או שיתוק הילדים, מתפשט ומתפשט ומתפשט. כבר מדובר על 260 מקרים השנה והיא עוד לא הסתיימה, זה פי ארבעה יותר מאשר בשנה שעברה והמודל וה, מראה שזה הולך להתפשט עוד. למה? כי הטליבן הורג את אנשי הרפואה שבאים לתת זריקות חיסון לילדים, זה הכל. לפני כמה ימים הוא הרג ארבעה אנשי רפואה, מתוכן שלוש נשים. אז להרוג נשים שהולכות ש... עם מזרקים זה בכלל מצווה מבחינת הטליבאן. אז הלכו והרגו אותם. סיפור נוסף, רשות הפארקים של מדינת ניו יורק נלחמת בגידול הטבעי העצום בעדרי הצבעים. היא הצבעי חיה נפלאה ויפה. באמת. באמת, הטבע והחירות והעדינות של עופר צבעים הוא, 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 הוא יוצאת מן הכלל. אבל מה לעשות, הם אוהבים לאכול קליפות של עצים. נו, לך תשכנע אותם לאכול סטייקים. הם אוהבים קליפות של עצים, אז הם משמידים יערות, בייחוד עצים צעירים. ורשות הפארקים של מדינת ניו יורק אומר, נמאס לנו, צריך לעשות מה שנקרא קלינג. זאת אומרת... לבקר את האוכלוסייה, שהאוכלוסייה של הצבאים לא תגדל יותר מדי. איך עושים את זה? הורגים. נו, מה לעשות? מה לעשות? למונד, למונד, הבוקר. הגל החדש של המהגרים לצרפת, סקר מראה, הם באים מתוך המרחב האירופאי, גם האיחוד האירופי וגם מחוצה לו, והם הרבה הרבה יותר משכילים מהגלים הקודמים. הרבה יותר משכילים, יש ביניהם הרבה אקדמאים. שזה בוודאי דבר מצוין על רקע הזדקנות האוכלוסייה בצרפת ועל רקע מה שאמר האפיפיור לפני יומיים, שלושה, שאירופה צריכה להפסיק לפחד מהגירה כי, כי היא קונטיננטי, יבשת שהולכת ומזקינה בלי הרף, מה יהיה? מי יבשל ארוחות? מי... מי ינקה את השירותים הציבוריים? מישהו צריך לעשות את זה. אז זה דבר אחד. הדבר השני הוא, והוא נוגע לנו, והוא לא כל כך נחמד, העיתון הזה בכלל לא נחמד אלינו. ישנה אישה בשם נדין מורנו. היא הייתה, היא שייכת ל, ל, למפלגה של סרקוזי, מפלגת האיחוד התנועה העממית זה נקרא, והיא הייתה שרה בממשלתו של סרקוזי. והיא מתנגדת, עכשיו בצרפת מתנהל ויכוח על הכרה במדינה הפלסטינית. אני מניח שאנחנו כולנו יודעים מה יהיו התוצאות, בוודאי בצרפת. בוודאי תחת שלטונו של פרנסואה הולונד הסוציאליסטי. ברור. אבל היא מתנגדת להכרה בפלסטינים, והיא אומרת, למה אני צריכה להכיר מהם בכלל? מה ההבדל בין אייסיס לחמאס? אלה עורפים ראשים של, של עיתונאים צרפתיים ואמריקנים. ואלה רוצים להשמיד את, אני לא, את ישראל, אני לא רואה שום הבדל ביניהם, אני לא מבינה למה אני צריכה להכיר במדינה הפלסטינית שהיא uh, בסופו של דבר אויבת של צרפת. נו נו, אז למון נותן לה שיעור בהיסטוריה. אייסיס זה לא חמאס, אייסיס זה מוריד ראשים של עיתונאים צרפתיים ומשלח את זה ברחבי הפייסבוק, זה לא יפה. אבל חמאס זה ארגון אחר, מה הוא בסך הכל רוצה לעשות? להשמיד את ישראל? זה לא נורא. הם לא אומרים את זה כמובן, יש מילים יפות והכול, אבל אתם מבינים את המשמעות. נו טוב, מה אתה יכול לעשות? מריון מרשל איננה, ובוודאי הגאייה הצרפתית שלי לא, לא, לא טובה, זה לא חדש, אבל היא איננה השחקנית ההוליוודית של שנות הזוהר, זו שנולדה ב-1929. היא פוליטיקאית, צרפתייה. היא נולדה ב-89'. היא בת 25 היום בסך הכל. בגיל 22 היא נבחרה לאספה הלאומית. הפוליטיקאית הצעירה ביותר בתולדות ההיסטוריה הצרפתית. והיא שייכת לפרונט נאציונל, לחזית הלאומית. אותו ארגון שהקים ז'אן מארי לפן ב-1972, על חורבות הארגון הקודם של... של של הלאומנים הצרפתים. והבת של ז'אמארי לפן, אתם יודעים, מרין לפן, היא היום עומדת בראש הפרונט נאציונל, והיא זוכה להצלחות גדולות מאוד. ושלא כמו אבא שלה, היא חכמה. היא אישה מבריקה, היא פוליטיקאית מבריקה. והיא לא מדברת שטויות. מפחדים ממנה פחד מוות, גם בגרמניה. הם רוצים לפרק את האיחוד האירופי, הם רוצים... לחסום הגירה לא רצויה, הם לא יגידו את זה בפומבי ככה, אבל כל הגירה מצפון אפריקה והגירה המוסלמית, הם לא רוצים אותה בכלל. עכשיו, הבחורה הזאת, מריון מרשל, מרין לפני הדודה שלה, כי היא בת אחותה. והאחזית <חזית> הלאומית מקיימת, מקיימת uh, כינוס, היום, היום, היום זה הכינוס שלה. הקונגרס של הפרונט נאציונל היום, וחוזים לה עלייה מהירה מאוד למריון מרשל. זאת אומרת, מריון מרשל ומרין לפן, שתי נשים, אגב, מריון מרשל היא בחורה יפה, נאה. מרין לפן הייתה פעם נאה, אבל מרוב עישון סיגריות היא מעשנת כפייתית, כבר רואים על אור הפנים שלה, יש סימנים שרופאים מכירים אותם. אז היא פחות, אבל בסדר. שתי נשים. שעומדות להחזיק את כל החזית הלאומית, וזאת מפלגה שצוברת תאוצה ככל שמתרבה השטנה של הצרפתים ה הלא מוסלמים אל המוצלמים שבקרבם, ושלא יהיה לאף אחד אשליה. זה מתרבה. במקביל שלא תהיה אשליה שכאילו התהליך הזה יביא לא, לאהבת היהודים בצרפת או בישראל. אין שום קשר בין הדברים. הלב האנושי הוא מספיק רחב לשנוא את כולם, אז אין בעיה כאן. טוב, זה, זה הסיפור. בואו נעבור לוושינגטון פוסט, נראה מה קורה שם. מורדים בסוריה, אוקיי, אז עוזרים למורדים בסוריה. אלה שנלחמים ב, ב, באסד. בשאר אסד. רופא העיניים הזה. שאף אחד מאיתנו, אני חושב, לא היה מפקיר את עיניו לבדיקה אצלו. אני בוודאי לא. אבל בסדר, שלוש שנים מלחמה, מאות אלפי הרוגים. עשרות אלפי ילדים, לא שהעיתונות כל כך עוסקת בזה, העיתונות העולמית, אבל זאת עובדה, ובסדר, אובמה עכשיו מוכן לעזור להם. אבל הוא לא רוצה שיחזור מה שהיה באפגניסטן, שבהם היו מגייסים אפגנים לצבא, האמריקנים מאמנים אותם, ואז חייל אפגני עובר את הטירונות בהצטיינות, נכנס לבסיס אמריקני, פותח את הקלצ'ניקוב ויורה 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 עד שהורגים אותו. סיפורים, אז את זה הם רוצים למנוע. והם עוברים, הם יעברו, כך מספר לנו הבוקר, הוושינגטון פוסט, הם יעברו סינון מיוחד, כולל סינון פסיכולוגי. נראה את התוצאות, נראה. סיפור אחר בוושינגטון פוסט, תביטו, זה דבר שהם דוחקים לפינה. אתם יודעים שיש באמריקה היום חיים למעלה משני מיליון אינדיאנים בשמורות טבע? מה שהם קוראים אינדיאנים מקוריים, native Americans. הם באמת native Americans. והם די מסכנים בסך הכל. נותנים להם אישור בשמורות להקים בתי קזינו, ו ו ו ולמכור אלכוהול בלי מיסים, וסיגרות בלי מיסים. מה אין? הכל עושים. אבל, אבל החיים שלהם הם בלי תכלית, ויש שם מה שנקרא juvenile Delinquency, זאת אומרת עבריינות נוער באחוזים מאוד גבוהים. עכשיו, מביאים ילד אינדיאני כזה, נער אינדיאני בן 12, שהוריו, אה, אה, המשפחה נהרסה לחלוטין, האבא שיכור ומכה את האימא ומכה את הילדים, במקרה הטוב רק מכה, יכול להיות גם יותר גרוע, והוא כבר גונב ומשתולל ועושה הכל בשמורה. אז מביאים אותו לפני שופט נוער, לשופט הנוער, אין אופציה. אין בתי ספר מיוחדים בשבילם, אין מתקנים מיוחדים בשבילם. אין חינוך מיוחד, אין יועצים, כל מה שיש ללא אינדיאנים, אין לאינדיאנים. אז מכניסים אותם ל, ל, למעשה למחנות אה, הסגר או למעצר, מחנות מעצר. חברים, זה נראה כמו בית סוהר, יש צילום בוושינגטון פוסט הבוקר. זה בית סוהר לכל עניין ודבר, מפני שאין מה לעשות איתם. אז תדעו לכם שאמריקה, גם היום, אמריקה של 2014, גם היום, כשה... נשיא שלה הוא, הוא, הוא חצי לבן, חצי שחור, שום דבר לא עוזר. האפליה נגד האינדיאנים נמשכת, ולא אני אומר את זה, אומר את זה הוושינגטון פוסט, תיכנסו הבוקר ותקראו. זהו. סיפור אחר, ישנן קבוצות, עכשיו מתברר מתוך מחקר של הוושינגטון פוסט, שמתמחות במה שנקרא Dark Money. Dark Money זה לא כסף שחור. זה כסף אפל, זה הרבה יותר גרוע מזה. אלה קבוצות שלא לגמרי ברור מה הן ומה מטרתן, אבל בבחירות האחרונות לקונגרס ארה״ב, הלוא כל שנתיים האמריקנים מצביעים, אז 435 חברי הקונגרס יוצאים ונכנסים, יוצאים ונכנסים, כל שנתיים. ועוד שליש מהסנאט שזה מהחברים, וכל ארבע שנים גם הנשיא. אז ה... דארק money, שמגיע מכל מיני מקורות לא מזוהים, מצטבר ליותר מ-170 מיליון דולר בבחירות האחרונות, שבהם לוקחים חבר קונגרס מסוים, או סנאטור, או אני יודע מה, חבר בית הנבחרים, הקונגרס מורכב משניהם, כדי לדחוף אותם פנימה. לאיזה מטרה? לא ברור. יכול להיות שהמטרה היא נאצלה. או נעצלה או אצילית, אז למה להסתיר את זה? כמובן שזה לא זה. המחקר יימשך וכשיהיו תוצאות אני כמובן אביא אותן אליכם. בואו נעבור ליפן, ג'פן טיימס. הונדה ומאזדה, הרי הם בבעיה גדולה בארצות הברית לפחות, מפני ששקיות האוויר שהותקנו במכוניות היו של חברה בשם טקאטה. והשקיות היו פגומות, היה שם איזה פגם הנדסי, פגם ייצורי, משהו שאמר שהשקית הזאת, אתה נוסע בכביש ופתאום, באם, הדבר הזה נדפק לך בפרצוף וזה גורם לתאונות ואנשים במצב כזה, לך תיסע 120 קילומטר על הכביש ופתאום השקית מתפוצצת לך באוויר אז זה, זה גם מסתיים בהתנגשות ויכול להסתיים במוות והיו תקלות והיו תאונות אז היו צריכים להחזיר את כל המכוניות האלה. האמריקנים לקחו את זה קשה. כל ה... הונדה ומאזדה מהדגמים האלה שהיה בהם הותקן, הותקנה שקית האוויר של טקאטה, תחליפו אותה, ותחליפו את כל שקיות האוויר של טקאטה. אנחנו לא סומכים על החברה הזאת. זה אומר, אומר לנו ה-Jepin Times, שביפן עצמה יש עוד 200 אלף מכוניות כאלה של הונדה ומאזדה. והאמריקנים מצפים שגם ביפן יחליפו אותם. להראות אה, אחריות, מה שנקרא. טוב, מחקר יפני שנעשה באחת האוניברסיטאות מדבר על סיגריות אלקטרוניות. אנחנו דיברנו על סיגריות אלקטרוניות לא אחת ולא שתיים, אני רואה כאן בעיתונים, אני רואה גם את הפרסומות, והפרסומות הן כמובן נפלאות, הן תמיד היו יפות וסטריליות ונקיות, אני זוכר כנער את ה... סיגריות, איזה סיגריות אנגליות פליירס, אז רואים אתלטים על ההר, גולשים וסיגריה בפה בשמחת חיים כזאת. איזה גולשים וסיגריה, עוד הסיגריות האנגליות ההן, זה בדיוק מה שצריך בשביל להרוס את הריאות. עכשיו עושה המחקר הזה, בא המחקר הזה של האוניברסיטה ובא ואומר, סיגריות אלקטרוניות מסוכנות לבריא... לבריאות הרבה הרבה יותר ממה שחשבו. מפני ש... מה יש שם? יש שם, הרי אין אש, יש הצתה אלקטרונית ומיכל עם נוזל שמכיל כמות גדולה מאוד של ניקוטין ואז נוצרים אדי מים ואת אדי המים האלה מי שמעשן סיגריה אלקטרונית נושם פנימה ובאים המומחים ואומרים הקרצינוגנים, זאת אומרת מחוללי הסרטן בסיגריה אלקטרונית הן פי עשרה יותר מאשר בטבק רגיל אמרתי טבק, לא אמרתי סיגריה, כי בסיגריה גם הנייר מסביב. יש המון המון גודיס, דברים טובים שמועילים לבריאות שלנו, בערך כמו שהשטן מועיל לבריאות שלנו, אבל בסדר, נו. נראה מה יהיה עם המחקר הזה. בואו נעבור ל-Christian Science Monitor. רוב האמריקנים מרוצים מהתנהלות ארצות הברית, זה סקר של CNN-ORC. הם מרוצים מהתנהלות ארצות הברית. בעצם החיים שם לא רעים. ויש שיפור בכלכלה האמריקנית ובמאזן התשלומים שלה כל הזמן. אובמה לא מצליח ליהנות מן השיפורים האלה. התדמית שלו היא תדמית של לוזר בעיני האמריקנים, ולא בצדק, ממש לא בצדק, אבל זהו. סרגי לברוב, שר החוץ הרוסי, יש מאמר עליו, ה-Christian Science Monitor. הוא אומר לעיתון, תראו, הסנקציות של אירופה על רוסיה נועדו להחליף את המשטר. זה ברור לגמרי. והם נועדו בעיקר להוריד את פוטין, כי פוטין הוא שנוא נפשם. אבל אתם מקבלים אפקט הפוך מפני שהעם הרוסי מאחורי פוטין. אתם לא מבינים את זה. ופוטין לא אדם קל ולא אדם שהולך לוותר. הנה פוטין יצא, דיברנו על זה בשבוע שעבר מבריסביין. הרי שקיבל שטיפה מדייוויד קמרון ומראש ממשלת אוסטרליה טוני אבוט. גערו בו כאילו תלמיד בבית ספר, עלה על המטוס וחזר יום וחצי לפני סיום הפגישה. אז העלבון שלו הוא העלבון של כל הרוסים. זה לא שהוא באופן אישי נעלב, הוא נעלב, אני מניח. אבל כל רוסי שקורא עיתונים ורואה חדשות אומר, הם פגעו גם בי. וזה בדיוק מה שפוטין רצה להשיג. אז מה עשיתם? שאלה טובה. סיפור אחר יש לנו מה-Cretion Science Monitor, לא, אין מה לצחוק, אבל אחרי אלפיים שנה, אלפיים שנה, זה משנת 76 לספירה, אלפיים שנה בערך, קצת פחות, כן? סין מבטלת את המונופול שיש למדינה על ייצור מלח. אפשר עכשיו לקנות מלח מכל העולם, מה שאתם רוצים. עדיין יש בעיה, יש עשרת אלפים עובדים בסין בתעשיית המלח הממשלתית, אבל המונופול בוטל. בואו נעבור לטלגרף הלונדוני. תראו, זה, זה מופיע בכל העיתונים של בריטניה הבוקר, זה מופיע גם בעיתוני גרמניה הבוקר. הבריטים מתחילים להימאס להם, כמו לצרפתים ולפרונט נאציונל, שיותר ויותר מצביעים בשבילו, לא נמאס להם מהמהגרים. הם, יש כאן דואליזם, זאת אומרת, או, או אם תרצו, סתירה מובנית, פנימית. מצד אחד, הם מאוד צריכים את, את המהגרים האלה, כי החברה היא זקנה והיא צריכה את הצעירים האלה. מצד שני, האלימות של, ה, של חלק, כמובן, קטן, מהמהגרים מה, המוסלמים, כפי שראינו אותה, זה יכול להיות הפגנות נגד ישראל, אבל הם, הם לא מטומטמים האנגלים או הצרפתים. אם רואים את האלימות הזאת של ההפגנות, היום זה נגד ישראל, מחר זה יהיה נגדנו. הם לא, הם מבינים את זה דבר מתוך דבר והם רוצים עכשיו לרסן את ההגירה, בוודאי ממקורות לא נוצריים. זאת אומרת, הרי המאגר ההגירה, גם של בריטניה וגם של צרפת, בא מה, מהעידן הקולוניאלי שלה והוא בעיקרו מוסלמי. אז הם רוצים, הם לא יגידו את זה בפעמי, אבל זה מה שהם רוצים. עכשיו יש הצעה לחייב, בבריטניה, דיוויד קמרון ואחרים מאחורי ההצעה, לחייב מהגרים שמגיעים לאירופה להירשם, להירשם אפילו, זאת אומרת להירשם גם במחשבים של המשטרה. מדוע? מפני שאם הם יבואו ולא יעבדו, הם יטילו את עצמם על שכם הציבור, מה שנקרא public charge, וכאלה יש המונים. שבאים ואחר כך אומרים, אני חולה, הרגל לא בסדר, היד לא בסדר, הראש לא בסדר, פיד מי, תתחילו לתת לי אה, מזון, תתחילו לתת לי ביטוח לאומי. אז הם אומרים עכשיו, לא, אנחנו נרשום אותך, ואם אתה לא תעבוד, עוף מכאן, לא רוצים לראות אותך. אמרנו, בריטניה, הטלגרף אומר לנו זה, שוקל את סיוע הצבאי לניגריה, למלחמה בקיצונים, הם ישלחו אולי גם חיילים, וזהו. זהו. אה, סיפור מאוד מעניין. יש בבריטניה היום, והוא סיפור שנוגע אלינו ישירות, לא פחות, יש בבריטניה היום שני מיליון בריטים, או בריטונים, כך או, קוראים להם באנגלית, שני מיליון שהם קשישים, אולי קצת יותר מקשישים, אסור להגיד זקן כי זה מעליב, אבל הם סבים וסבתות. בסדר. אבל יש להם גם הורים. אז במקביל לזה שהם עוזרים לבת לגדל את הילדים שלה, הם צריכים גם לדאוג להורים שלהם. שני מיליון, בגלל עליית תוחלת החיים. וכאלה אני מכיר באופן אישי לא מעטים גם בישראל. אז תארו לעצמכם את, ה את, ה את המצב הזה של הסבתא, שהבת שלה מעמיסה עליה את שלושה הנכדים שלה, והיא צריכה לטפל בנכדים. וגם לרוץ לדיור המוגן כדי לראות מה שלום אימא שלה. בדרך כלל זה האימא, כי האבא כבר סגר את העניינים, כמו שגברים יודעים לעשות. בורחים מהמערכה, במקרה הזה בדרך כלל הולכים לבית הקברות. בגלל ההבדלים בתוחלת החיים, אין לי שום דבר נגד גברים, תאמינו לי. אבל זאת המציאות. תראו מה שזה, למה שזה גורם, העלייה בגורם. או... קיללת הברכה, ברכת הקללה, איך שלא תרצו לקרוא לזה. זהו, ועוד ידיעה אחת. הצי הבריטי, וזה מופיע בכל העיתונים של בריטניה הבוקר, עוקב אחר ספינות מלחמה בים הצפוני, סובייטיות. הסובייטים שלחו צי קטן, זה עניין פסיכולוגי שעושים אותו כל הזמן. להסתובב בים הצפוני, למה אסור להם? כתוב uh, שאסור להם, הם נכנסים למים הטריטוריאליים, <laughs> אבל זה כמובן מעצבן. הבריטים כבר הוציאו הודעה רשמית שלא, זה לא מפריע להם, הכל בסדר. אבל פוטין הרי יודע מה שעושה, והדברים האלה יכולים, זה מסוכן, הם יכולים מהר מאוד לגלוש לא טוב, ואז אנשים יהיו עצבנים. אז יש להם קצת יותר שכל ממה שהיה לאבות אבותיהם במלחמת העולם הראשונה לפני מאה שנה, אבל אולי לא הרבה יותר מזה. לא הרבה יותר שכל. טוב, ג'ונג אנג דיילי אנחנו עכשיו בדרום קוריאה. ויקטור אורבן, ראש ממשלת הונגריה, oh, oh, oh. הרודן ששולט היום בכל מקום, אבל באופן דמוקרטי. הפרלמנט בכיס שלו, הממשלה, הכל בכיס, הוא עושה מה שהוא רוצה. ויקטור אורבן, ובאירופה לא אוהבים אותו, הוא לא נחשב לדמוקרט גדול, אבל עכשיו הוא בדרום קוריאה והוא ניגש עם הנשיאה פארק. ושם הם חתמו על הסכמים בבית הכחול. מהו הבית הכחול? זה הבית הלבן של דרום קוריאה, קוראים לו הבית הכחול. נו בסדר, שיהיה. ושם הוחלט על הרחבת שיתוף הפעולה המדעי והטכנולוגי והתעשייתי, בלה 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 בלה, אתם יודעים. בסדר, ,נו. יפה מאוד, רציתי שתדעו. אינדפנדנט, אני חוזר לבריטניה, האמת על כרישים, אינדפנדנט, כותרת ענקית. הם רחוקים מלהיות מכונת ההרג. כתוב, אני מתרגם. יש להם אישיות. זאת אומרת, כריש? שונה מכריש. כל כריש יש לו אישיות. אחד אוהב שחמט, אחד אוהב פלייבוי, אני לא יודע. כן? מה עוד אפשר להגיד עליהם? יש להם חברים, קרובים. יש להם יכולת למידה יוצאת דופן. זו כותרת ראשית באותיות קידוש לבנה. בקרוב יגלו שהם גם צמחונים, אז אנחנו בכלל נהיה מסודרים. זהו, אה, עוד, עוד סיפור. היועץ המדעי הראשי של ממשלת בריטניה, מרק וולפורט, טוען בסקירתו השנתית כי פרקינג מסוכן כמו טבק, כמו תלידומייד, כמו אסבסט, כמו כל הצעות, מה זה הפרקינג הזה? זה אותו, אותם קידוחים על ידי החדרת מים עם חומרים כימיים כדי לפתוח בשכבות פצלים, לפתוח או שמן או גז ולהוציא ממנו. והממשלה השמרנית של דיוויד קמרון בעד זה. אבל יש ידיעות על כך שהפרקינג מלבד הסיכון של, של זיהום מי התהום גם יכול לגרום לרעידות אדמה קלות או מה. אז אי אפשר. צרפת למשל אמרה, אנחנו, יש להם אזורים עשירים בגז ונפט, לא מוכנים אפילו. להתחיל עד שלא יהיה נראה מה קורה. בארצות הברית, בפנסילבניה, או, או, או. הם כבר שינו את כל מאזן האנרגיה שם, אצלם ובעולם. למה אתם חושבים מחירי הנפט יורדים? זהו. מוישה מסמן לי שאני מדבר ומדבר, אבל גם למפרסם יש מה לומר. אנחנו נשמע אותו, זה לא הרבה, אני רואה, ואחר כך אולי גם כמה uh, צלילי מוזיקה, כי מגיע לי לשתוק קצת מים. אתה מסכים, מוישה? בוא אז בואו נתחיל, נתחיל מה... פרסומות. גן המכתבים מאת אליסון ריצ'מן, רב המכר הבינלאומי שכבש את העולם בסערה וריגש מיליוני קוראים. גן המכתבים לוקח אותנו למסע עוצמתי בנופע הרומנטיים של איטליה ובמשעולים הלא צפויים של החיים. גן המכתבים, חדש בחנויות הספרים. הודעה חשובה ליוצאים לחו"ל. מכונת נספרסו כולל מקציב חלב רק ב-200 דולר. לא טסים בלי שנכנסים. עלם דיוטי פרי. יש ספרד המוכרת. ויש ספרד של עודד ציון, המדריך שיראה לכם את ספרד האחרת באזורי הפירינאים וחבל קטלוניה. להרשמה ולעשרות יעדים נוספים של רואים עולם, החברה להגנת הטבע, ייכנסו לאתר, או התקשרו 03-75247 רואים עולם, המדריכים הטובים בעולם. הודעה חשובה על היוצאים לחו"ל. עכשיו עלם דיוטי פרי, שואב אבק רובוטי מבית אקו-ואקס, הדגם מחדש, רק ב-200 דולר. עלם דיוטי פרי, לא טפים בלי שנכנסים. כן, טוב, אנחנו חוזרים ל... לענייננו, הבטחנו מוזיקה, מוזיקה צריך לקיים, אני כל כך הרבה מדבר ש... אז מה יש לנו כאן? מספר 14, זה נראה לי מאוד מעניין. 아, זה טנגו, אבל זה טנגו קלאסי, זה לא סתם טנגו, הוא קלאסי של גרדל, והוא נקרא ארבל אמרגו. בואו נשמע אותו ונשוב לענייננו. Thank you טוב, אני, אל, אל תכעסו עליי, יש עוד דקה של טנגו, אבל uh, נוותר על הרומנטיקה לטובת ידיעות, והן הן, הן באמת מעניינות. אני עובר עכשיו, או מסיים למעשה את הסקירה המאוד ארוכה, אבל uh, חיונית הזאת, עם פרנקפורטר אלגמיינדסייטונג מהבוקר. המיליציות השיעיות של עיראק שוות למרכז. הן שוות להיות מרכז הכוח. בעיראק, השפעה במדינה, בחסות משמרות המהפכה האיראניות. כמובן, הם לא ייתנו להם ליפול. הבעיה, מספר לנו הר פרנקפורט אלגמיינס, שגם הן עוסקות בפשעי מלחמה. גם הן רוצחים בלי חשבון. זה לא שיש כאן מלחמה בין צדיקים למנוולים. כולם שם מנוולים. סיפור אחר מביא אותנו למזרח אוקראינה. האוקראינים מאוד חוששים ממתקפת חורף רוסית. מפני שבמזרח אוקראינה הם צופים, הם רואים ריכוזי כוחות של הצבא הסובייטי. הסובייטי, אני אומר, הרוסי, אין סובייטי. לזה צריך להוסיף עוד ידיעה שהופיעה בתקשורת הרוסית על טיל בליסטי לטווחים של אלפי קילומטרים בשם בולאבה, שזה שם רוסי עתיק לאללה, לנבוט, משהו כזה. וצוללת רוסית שיגרה אותו, זה טיל של דור חדש של טילים. הם כל הזמן מפתחים, תעשיית הנשק הרוסית היא אחת הגדולות בעולם, והם מצוינים בתחום הזה, יש להם המנדסים נפלאים. והם שיגרו את הטיל הזה, את הבולאבה, הם שיגרו אותו מצוללת בים בארן אל כיוון קמצ'טקה, זה אלפי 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 קילומטרים. זה הופיע בתקשורת הרוסית. אני מניח שיופיע גם אצלנו. כל זה, ביחד עם הטיול של הצי הרוסי בים הצפוני, הוא איתות של פוטין. אל תתגרו בנו, אל תעברו את הגבול. אנחנו עדיין מעצמה עולמית, ואנחנו מאוד מאוד קנאים לגבולות שלנו ולמה שאנחנו חושבים שהם הגבולות שלנו. אז בבקשה תביאו, תביאו את הדברים האלה בחשבון. עוד ידיעה אחרונה מפרנקטור מפרנק, אלגמיינו, ובזה נסתפק ארוחות שניתנות לתלמידים בבתי ספר בגרמניה. מחילות אומר מחקר יותר מדי פלייש, יותר מדי בשר. צריך יותר ירקות ופירות. אבל הגרמנים, בשר, אוהבים בשר. מי שהיה בגרמניה ואכל ארוחת בוקר בבית מלון גרמני יודע במה מדובר. לא תראה שם, מלפפון, זנב של מלפפון, לא תראה, אבל נקניקים, <laughs> בכל גודל, בכל צורה, עם לחם שחור, עם חמאה, כל מה שטוב להתקפות לב יהיה שם. טוב, בואו נראה מה יש לנו. אני הזכרתי בשבוע שעבר את חוברת דצמבר 2014 של National Geographic, והיא מוקדשת, זה נקרא Walking into the holy lands, ללכת לתוך ה... האדמות הקדושות, והכוונה היא לירושלים וסביבותיה וארץ הקודש וכל המקומות האחרים שישנם בסביבה הזאת שמושכים אליהם צליינים, מוסלמים ופרבוסלבים וקתולים ופרוטסטנטים, כמובן גם יהודים. במסגרת הזאת ישנו כאן צילום די נוגע ללב, אני חייב לומר לכם, ואני לא שמתי לב לדבר הזה, אני מודה ומתוודה בעמוד 106, שמראים מוסלמים מהודו. שבאים לקבר דוד המלך בהר ציון בירושלים להתפלל לצד יהודים אורתודוקסים. אז uh, הנה מוישה, אתה יכול לראות את הצילום. מתפללים ביחד, אף אחד לא אוכל את השני, כולם חיים בשלום. תראו איזה יופי, למה אי אפשר במקומות אחרים? אי אפשר להבין את זה. אחד לא דוחף את השני, אחד לא מכה את השני. אתה רוצה לנשק שם את, את האבנים, תנשק אם אתה... מה שאתה לא תהיה. וחיים בשלום, טוב נו. יש לנו בעמוד 146 סיפור אחר, זה לא רק עוסק בארץ הקודש זו, בכל זאת חוברת שמחזיקה 166 עמודים, 166 עמודים, עמוד אחד, שישה. והיא עוסקת בבגואלרוס בגואלרוס הם הקאובויים של פטגוניה. בדרום אמריקה, והם נמצאים בהרים הנישאים שם, והבקר שהם מטפלים בו הוא מאוד מאוד פראי, הוא מאוד פראי הבקר, והם אנשים קשוחים באופן שלא יתואר, הם עובדים עם כלבים גדולים, הם, הם לא זזים בלעדיהם, סוסים חזקים ביותר, הם אנשים חזקים, זה מאמר עם צילומי נוף מרהיבים. זה מאמר מאוד מעניין, שאני בהחלט uh, ממליץ עליו למי שמתעניין. אני מחזיק ביד את uh, חוברת נובמבר-דצמבר של MIT Technology Review. יש, uh, הכתב העת הזה הוא, הוא כתב עת יוצא מן הכלל. וכאן uh, שווה את ליבי מאמר שמתחיל בעמוד 19 או 19. עוד פעם, אני, מה, מה קורה לי? צריך לדייק, אנחנו ברדיו, לא? ברדיו ממלכתי. והמאמר הוא uh, על uh, חומר חדש. החומר החדש הוא קרמיקה שנבנתה בצורה של שתי וערב, קוביות מאובררות כאלה ברמת הנאנו. זאת אומרת, ננומטר הוא החלק המיליארדי של המטר. תיקחו את אותם מאה סנטימטר ואלף מילימטר, תעשו מהם הלאה והלאה והלאה עד שתרדו לרמת המיליארד. וברמה הזאת בונים חומרים מקרמיקה, וזה נקרא Nanostructud ceramics, והחומר הזה שהם עובדים עליו הוא חומר מדהים, מפני שאם הניסיונות האלה יצלחו, אפשר יהיה לפתח חומר שהוא פי כמה וכמה יותר חזק מפלדה, והמשקל שלו הוא משקל של נוצות. אז בזה אפשר יהיה לבנות אווירונים מודרניים, מה לא? מה לא? מראים כאן את החומר הזה דרך מיקרוסקופ אלקטרוני, אתה יכול לראות את הקובייה המאובררת הזאת, היא בנויה מסריגים של שתי וערב של קרמיקה, הם מצמחים אותה, זה, זה, זה טכנולוגיה מאוד מתקדמת, אבל זה העתיד, תורת החומרים. אני uh, מחזיק ביד את חוברת, חוברת uh, דצמבר, כן, 2014 של... פופולר סייאנס, מה יש לנו בפופולר סייאנס? יש לנו כאן כל מיני דברים, אבל קפצתי עליהם בעמוד 27. יש לנו מאמר על uh, שף, השף נקרא מריו הרננדז. ובמה הוא מתמחה? יש לו מסעדה בניו יורק. הוא מתמחה באכילת רמסים וחרקים, ותולעים ונמלים, וחיפושיות, כל מיני דברים שב... מקסיקו, ששם הוא גדל, האיכרים היו אוכלים, והוא למד איך לעשות מהם מאכלים מיוחדים, והאנשים שלו הולכים לפי העונה, יש עונות שבהן מתחיל הגשם הראשון, יוצאות נמלים מסוימות החוצה, הם אוספים אותם בהמוניהם, ושולחים אותם למסעדה שלו בניו יורק, ושם עומדים בתור לאכול את הדברים האלה, אני לא יודע. בסדר, אני רק <laughs> מספר לכם מה שיש, בסדר? רמסים, אנשים חיו מזה, יש סוגים של רימות ותולעה שהערך שה החלבוני שלהם הוא גדול מאוד. צריך לדעת לבשל את זה, וגם אז אני מניח שצריך להיות מישהו מיוחד, אבל עובדה, הוא מחזיק מסעדה בניו יורק והוא מאוד מפורסם, ומקדישים לו מאמר בפאפיל לסיילס, אז מה, מה אפשר לבקש עוד? מה יש לנו, מה יש לנו כאן? העיתונים, היומונים, מה שאין לנו זה זמן, אבל uh, עיתונים יש לנו הרבה. Ah, סיפור מאוד מעניין בווסי ג'ורנו של היום, ממש של היום. מה יש לנו בעיתון הזה? מאמר גדול מאוד שנקרא The End of the Impulse Shopper. מה הסיפור? הסיפור הוא כזה, סופרמרקט מצליח. הוא uh, מערכת הרבה הרבה יותר מורכבת ממה שאנחנו יודעים. שותפים בה פסיכולוגים ומומחים ומה לא עושים כדי להוציא מאיתנו את המיץ, כדי שנקנה מה שיותר. אפילו הגלות הסופרמקט הענקיות האלה הן בנויות פסיכולוגית לכך שאנחנו צריכים למלא אותן. ואנשים קונים הרבה מעבר למה שצריכים. אבל יש שיטה להשתלט על האימפולס הזה, על הדחף הזה לקניות. דיברנו עכשיו על uh, יום שישי השחור, מיד לאחר חג ההודיה, עם כל ההשתוללות הזאת בחנויות בארצות הברית, אז כאן זה אותו דבר. וקם דור חדש של אמריקנים צעירים, משכילים יותר, שלפני שבאים לסופרמרקט עושים את הקניות וירטואלית באינטרנט. ואז הם מכינים רשימה. ועם הרשימה הזאת הזוג בא ביחד, הבעל והאישה. הם משתדלים לא לקחת אפילו עגלה. ואז הם קונים רק מה שיש ברשימה, ושום דבר אחר לא. שמתם לב, אתם ניגשים לקופות, פתאום יש מצד ימין שוקולד, ומצד שמאל מסטיק, וכאן אה... ומצבירים, ובואי, שכחתי את זה, ולקחתי, ואז אתה יוצא משם עם דברים שלא רצית. עכשיו הסופרמרקדים בארצות הברית מתחילים להרגיש את זה. סיפור אחר במדור בריאות מביא אותנו לניתוחי קרסול. אז אנחנו יודעים שיש ניתוחי ירחיים וניתוחי ברכיים ומחליפים אותם בחומרים אקזוטיים, חומרים מרוכבים שבונים מהם אווירונים מתקדמים. אבל הקרסוליים היו אתר נשכח בגוף האדם והם מסבים סבל גדול, בייחוד כשאדם מתבגר, נשים, גברים, אוסטאופורוזיס, ולפעמים כבר זה מגיע, לא לפעמים, אנחנו מדברים על עשרות אלפי מקרים בשנה בארצות הברית שלא מצליחים לעלות במדרגות. עכשיו הטכנולוגיה שבמשך עשרים שנה לא הייתה כל כך טובה, עכשיו היא מגיעה לבשלות, מכניסים שמה מיסבים מיוחדים, חומרים אקזוטיים, הניתוחים האלה מצליחים יותר ויותר ונותנים לאנשים שעברו את הפיזיותרפיה ואת הניתוח מרחב עצום, קודם כל מלחמה בכאב ושנית הליכה, אפשרויות הליכה שלא היו בעבר אתם מבינים שאני חייב לסיים, אז אנחנו ניפרד. תודה לרשת סטימציה על תודה למוישה ספוז'ניקוב, נתב השידור הנצחי של התוכנית הזאת, אני יצחק נוי, שבת שלום.